אין מכפר סבא. שמעתי שאסור לאדם לשבת בכיסא גלגלים. הנה עוד פעם שאלה אם זה אמונה תפלה או באמת הלכה, תכף נדע שמחלילה יזדקק לכך באמת. האם זה נכון או שזה אמונה תפלה? לאה, אגיד לך מילה אחת פשוטה. קודם כל לא צריך לשבת על כיסא גלגלים. בשביל מה? אבל להלכה נגדיר כך. זו לא אמונה תפלה, אבל אם מישהו התיישב, זה עוד לא אומר שוודאי כך. בהלכה, אנחנו מכירים את המושג, ושמו לא לפתוח פה לשטן. זה קיים. חז"ל מזכירים את זה כמה וכמה פעמים. שלא צריכים להציג מצג שבסופו של דבר יגרום לתקלות. לא לפתוח פה לשטן, זאת אומרת, אם אדם מתיישב ומרגיש טוב, אז יגיד לו הקדוש ברוך הוא, טוב, אתה מרגיש טוב, בוא תישאר. בסדר. לא כדאי לעשות. כלומר, יש לזה הצדקה. זו אבל לא אמונה מחויבת שבוודאי אם אדם יושב על כיסא, נורא והיום מי יודע מה יקרה, זה ודאי. לא, לא, לא. נא להרגיע. לא אמור לקרות שום דבר. אבל אם לא צריך לשבת על הכיסא, אז אל תשבי לחיים ולשלום. הרב, מתחום המשחק, אם אני צריך לשחק מישהו בכיסא גלגלים, שונה, אני יכול? שונה. זה בסדר. אגב, בתחום המשחק יכולות להיות שאלות אחרות. אוי, כמה שאלות יש. למשל, אתן לך דוגמה קטנה. כן. אם אתה משחק חתונה, אתה הולך לתת טבעת לאישה. אוי, זהירות רבה. פה זה תקלות. אסור לשים אותה. בעיה קשה בכלל, אם אתה בעד שלך, אם יש עדים, עלולות להיות בתקלות חמורות. אבל זה אולי אנחנו נעשה תוכנית בפני עצמה, הרב. בסדר, למרות שאני יכול לומר לך, מהניסיון, בתקופות קיץ, זה קורה שנערים, נערות, ילדים, ילדות, משחקים בגנים, בפארקים, בערבים, ולפעמים זה פשוט מדהים, אבל אמהות מודאגות היו מגיעות אליי עם הילדה, לספר בדיוק מה קרה, כי היו עושים כזה משחק כזה. משחק, אבל זה עלול להיות לו משחק.